גם מקליטים, הנה, אז יושבת איתי פה גם יוטפת, אנחנו רוצים להדרכה היום, בעצם, עכשיו, לא היום, עכשיו, היא בעצם על כל מה שקורה כשמתחילים לעבוד עם המנדלה ועם המורות. אנחנו מציגים לכם את המנדלה, ואנחנו... לא כל כך מוכרים אותו, אבל נותנים עליו הדרכות, ואנחנו מנסים לתת תמיכה, אבל עם כל זה שיש בו את היתרונות, יש לו גם כמה חסרונות. אנחנו לא יכולים להגיד לכם, טוב, תכניסו אותם מקורות פנימה, וזהו, והכל יעבוד לכם חלק. צריך לדעת איך לעבוד עם מנדלה נכון, כדי שאתם לא תעבדו אצלו, והוא יעבוד אצלכם. אז רגע, אני אעשה את זה יותר מסודר, אני אשים פה את הנקודות שאנחנו הולכים לדבר עליהן, כן, הנה, מה לא, כן, טוב, יש פה הערות רקע, ככה, כמו שאמרתי, אז אנחנו לא רק מכניסים מקורות לתוך המנדלה ונותנים לו לעבוד, כל הכבוד, בכלל, כשעובדים עם הרשמה הביוגרפית, אני לא הייתי אומרת לסמוך על גוגל או על כל מקור אחר שמצטט איזשהו מקור, תמיד להיות עם היד על הדופק, לדעת פחות או יותר את העקרונות הבסיסיים של הסגנון כתיבה שאתם עובדים איתו, וכל הזמן להיות דרוכים ולבדוק אם המקור מצוטט כמו שצריך. שזה אומר, לבדוק את כל השדות שאתם צריכים, שהמקור הביוגרפי דורש מכם. לא המקור, הסגנון הביוגרפי דורש מכם. אם זה שם של מחבר, אם זה הכותרת, האותיות קטנות וגדולות. איפה צריך להיות הרשומים האורחים, איפה צריכים להיות רשומים העמודים, הסגנון הביוגרפי דורש מכם הוצאה, שההוצאה תהיה רשומה, דורש מכם שלא תהיה רשומה, שלא תהיה רשומה, ככה או ככה, כל סגנון עם הדרישות שלו. מאוד מאוד חשוב כל הזמן לבדוק את זה. מחבר, אנחנו ניכנס עכשיו למנדלה, צריך לדעת שבמנדלה הוא מלא את המקור עם הרישום שלו כפי שזה מופיע בתוך המקור, לא תמיד יש הקפדה על הרישום של שם המחבר, לפעמים הוא רשום פעם ככה או רשום פעם ככה, ואצל המנדלה זה מאוד משנה, כי הוא כמו רובוט עושה מה שהסגנון דורש ממנו, הסגנון אומר ששני מקורות עם אותו מחבר, עם שמות מחברים דומים, צריך לעשות איזושהי הבחנה בתוך הטקסט ביניהם, זה מה שהוא עושה, גם אם בעצם זה אותו המחבר, הוא פשוט רשום אחר, מבחינתו זה שני מחברים שונים. אז איך אנחנו יכולים לוודא במנדלה שהרישום הזה, רגע, אולי אנחנו נראה את זה בטקסט? אבל אין לי, לא יודעת, יש לי. אופס, לא התכוונתי את זה. בואו נראה. קודם כל צריך לדעת שפה בצד, יש לכם פה פילטרים, כן, בצד, שמאל, למטה. יש פילטרים, אפשר לבחור את הרשימה של המחברים ולראות את שמות כל המחברים כפי שהם מופיעים במנדלה, ואז לעלות על כל אלה שרשומים לא נכון. מה? מצאת אחד? גורדון, אוקיי. מה זה? הנה. סליחה, זה מפגש המשך או שזה מפגש ראשון?
זה מפגש המשך. אנחנו, אני מסתמכת על זה שאתם כבר יודעים בעצם איך להכניס מקורות לתוך המדלה. זהו, אז אני פספסתי את המפגש הראשון, אוקיי. אז יש הדרכה, ואז יש, והיא מוקלטת ואפשר לראות את זה באתר שלנו, אם את רוצה להשלים. יופי, תודה רבה. אפשר רגע לשאול בהמשך למפגש הקודם? כן. ניסיתי להעביר למנדלה ממאמר, והאלסוור ביקשו ממני קוד. איזה קוד להכניס? של הסטודנטית? של מה? אוקיי, זו שאלה טובה, אנחנו רק לא בדיוק בכיוון הזה של ההדרכה, אז אם אפשר לשלוח לנו את זה באימייל, אנחנו נענה לך. אוקיי. תודה, שלח את האימייל מההדרכה הקודמת? כן, כן, הייתי, ובעקבות זה ניסיתי לתרגל, וראיתי שיש לי בעיה. אוקיי, אז... וואי וואי. אז אנחנו נענה לך באופן פרטי. אני מנסה ככה להתמקד במה שאנחנו רוצים לדבר על זה עכשיו, כי גם ככה זה די הרבה דברים ומהמון פרטים קטנים שלא כדאי לסחף למקומות אחרים. אוקיי, אז הראו לי פה שאלפורט גורדון לא קשום באותה צורה, באופן מאוד מפתיע, יש פה ממש טעות אני חושבת, אבל אוקיי, מה שקורה זה ברגע שאני מסמנת את השם, אני רואה את כל המקורות שרשומים על השם שלו, ואז אני יכולה בעצם לאחד את כל המקורות ולרשום אותם באותה צורה. אז הנה, אני לחצתי על השם הראשון, ופה כבר מופיע לי השם עם הבעיה. רגע, אני צריכה להזיז את הפרצופים. אני נכנסת פה לשם המחבר. כן, הנה, דוגמה. העליתי את המקור הזה, לא יודעת למה. כל הרישום הביוגרפי מופיע בתוך שם המחבר. אז אני עכשיו חייבת להוציא אותו מפה. לוודא שזה רשום במקום הנכון שלו. שנת פרסום. ברחה לי, לא, הנה פה, בסדר, הכל רשום. מחקתי. אם זה פעם ראשונה שאתם מתקנים את המקור, אז הוא, כאן יש לכם הערה שצריך, וואי, זה פזבור. כאן יש איזושהי הערה שצריך לרחוץ עליה, אבל זה לא המקרה, טוב, כשנתודש בזה אולי נראה לכם, זהו. עכשיו אני עושה לו ריפרש. והנה, נכון? פה בצד מופיע רק רשומה אחת. אני רוצה להגיע למצב כזה שכל המקורות יהיו רשומים על השם הזה. יש עוד כזה מקור? הנה, או, בית הלחמי. דוגמה טובה לכל מי שעובד עם מדעי החברה. הוא די נראה לי לא יודע לרשום את השם שלו, לא עקבי בכלל עם השם שלו, זו היא בעצם, לא זו הוא. אז אני צריכה לתקן. אוקיי, אני בוחרת אחד מהרישומים, נכנסת לשם שלו, מוסיפה פה נקודה, יצא לעברית. לא, אני יודעת, ו... ואני עושה לו מפרש. סליחה, ברגע שאת מתקנת במקום אחד, זה מתקן באוטומטית את כל השמות שמופיעים ככה? מה זאת אומרת את כל השמות שמופיעים ככה? את תיקנת עכשיו את בית הלחמי לבית משהו, זה יזהה את כל המקומות שהופיע בית הלחמי הזה ויתקן? בתוך הטקסט. בתוך הטקסט, אם אני הפניתי למקור הזה, ואני מתקנת עכשיו, דרך אגב, כל מה שאתם מתקנים ברשימה הביוגרפית, אחרי שאתם מכניסים אותו לתוך הטקסט, נעשה דרך המנדלה.
לא לתקן שום דבר בתוך, בתוך ה-word, בגלל ש... ברגע שתעשו refresh, הכל נמחק. אז כל התיקונים זה דרך המדלה. אז אם אני כבר הפניתי למקור הזה ואני מגלה את הטעות, כי פתאום קפצה לי כזה עוד, כן? עוד ראשונה לפני השם של המחבר, אני יודעת הרבה מה-IPA, כן? אז רוב הדוגמאות שלי זה משם. אבל אני מניחה שגם בשיקגו יש דרך להבדיל בין שני מקורות של אותו המחבר. כן, כן, בדיוק על זה שאלתי. אם זה, אם יש לנו שני ספרים של אותו מחבר, אז צריך לתקן את השם שלו בשני אוקיי, בשני המקומות. אוקיי, תודה. אבל בתוך המדע צריך לעבור מקום, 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 ולרדל שהוא רשום באותה צורה, בכל המקום. תודה, תודה רבה. זה בעצם הכיף של המנדלה, כי ברגע שאת מתקנת במנדלה, כל המקומות בתוך הוורד שאת מתקן, זה אוטומטי מתקן את הכל, את לא צריכה לעשות עבור אחד, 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 ברוב המקרים, כן? אנחנו נגלה את כל המקרים שזה לא עובד ככה, ואז אנחנו רוצים למנוע את זה, את הבעיות האלה. אז זה לגבי שם המחבר. אני, שמות האלה. נחזור בחזרה ל... רשימה שלנו. אוקיי. עכשיו, הגענו לאחד מהבעיות המאוד נפוצות ובעייתיות של המנדלה, זה הכפילויות. מי שעובד עם דוקטורט וגם מי שלא, כמות המקורות היא גדולה, והיכולת שלנו לעקוב אחרי מה שהכנסנו ומה שלא הכנסנו היא מוגבלת. אז כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן לעבוד עם יד על הדופק ולבדוק כפילויות. מה שקורה ברגע שיש כפילויות, יש סבירות מאוד גבוהה שאתם תפנו פעם אחת למקור אחד, פעם אחת למקור שני. זה אותו מאמר, אבל המנדלה לא יודע את זה מבחינתו, זה שני מאמרים של אותו המחבר מאותה השנה. ואופ, מופיע אצלו עוד מזהה ליד שנת הפרסום, כדי להבדיל בשני המקורות האלה. אבל אנחנו לא רוצים את זה, כי זה אותו מאמר בעצם. אז אנחנו חייבים כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן לבדוק שאנחנו לא, שאין לנו כפילויות. יש דרך לעשות את זה בתוך המנדלה, אני חוזרת למנדלה, ב-Tools, check for duplicates, והנה הוא מצא לי. וואו. לא, אני במקום מאוד ספציפי, בתוך תיקייה ספציפית, אני רוצה לבדוק את כל הדוקימנט שלי. לא עובד לי. או, אוקיי, יותר רגיוני. אז הנה, תראו, יש פה המון המון מקורות שחוזרות על עצמם. ומה שאנחנו צריכים לעשות, וזה יוספת, תקני אותי אם אני טועה, כן? מה? זה הכל, קונפירם מאוד ש... אוקיי, אבל אז הוא מאחל את כל המקורות, נכון? את כל המידע ביחד. סבבה. אז אני עושה פה, מה שיציע לי, כן? זה נעלם מהרשימה, מה? זה נעלם מהרשימה, אוקיי? יש אפשרות, אני חושבת, לפתוח פה, נכון? יש מקום לפתוח פה את כל ה... הנה. הנה. עכשיו אני רואה גם את כל הכפילויות שלי, אני יכולה לעבור בעצם ממקור למקור, לראות איזה מקור רשום הכי נכון, אם זה בכלל רשום לא נכון, אין טעם לשמור אותו, הוא עושה את זה אוטומטית, הוא בוחר לעצמו את הכי נכון? אני בוחר. הנה, אז עכשיו צריך לעבור מקור מקור בין כל הכפילויות, ולדוק את הכי נכון, ואז לסמן אותו, להיות עליו, נכון? ולעשות לו merge document. אוקיי. כמה דברים שצריך לדעת, אוקיי? זה נשמע ממש כיפי, נכון, מאוד מאוד פשוט. עכשיו, כמה דברים. אם כבר אני הפניתי בתוך הקובץ לשני מקורות שהן כפילויות, אין ברירה, אני לא יודעת על דרך אחרת. צריך לעבור מקור מקור, יש אפשרות לעשות עם קונטרול F, ולעלות ככה על כל המקורות לאורך כל הטקסט, לעבור מקור מקור ולהפנות
לפרסום אחד ספציפי, ורק אחר כך לבטא את כל הכפילויות כדי שזה לא יחזור על עצמו, ולבחור את המקור שאתם בחרתם בו. אחרת, הוא כל הזמן קפוץ לכם מחדש ולהגיד לכם, חסר לי מקור, חסר לי מקור, חסר לי מקור, חסר לי מקור. זה בכל מקרה מה שקורה עם הדסקטופ. המנג'נג'ר, אחר כך יוצא תדבר על זה, אני לא יודעת אם שם זה עובד באותה צורה, אבל על הדסקטופ, הוא לא מוותר, הוא מחפש את המקור הזה, זה חסר לו, הוא יחזר לכם את זה בחזרה. ועוד משהו מאוד מאוד חשוב, אני קצת מקדימה את המאוחר, אבל גם אם מחקתם את זה, זה לא נמחק לגמרי, זה מופיע פה למטה, ב-deleted item, צריך לשים לב לזה, ולמחוק את זה גם משם אחרת, כשאתם מעלים מקורות לתוך ה-word, אתם תראו את זה שם. מה מחקתי? שמרה, נכון? בוא נראה. מה? אה, לא עשית, אוקיי, העירו לי שלא עשיתי את זה כמו שצריך. טוב שיוצאת פה. אז אני עושה confirm. אוקיי, עכשיו מחקתי. זהו. וזה נעלם מהדופליקט, נכון? אז עכשיו אני רוצה רק לראות, טוב, רגע. אני כותבת באנגלית, זה לא טוב. כן, אני שכתבתי, ועכשיו אני רוצה... עד עושה הפניות. ו-insert station. עכשיו אני בליט. זה היה, זה זה? הנה. אני יודע נורא פה שניים. זה זה מה שמחבתי, נכון? אוקיי, אז אני חייבת למחוק... גם את המקור שמופיע אצלי בדלית אחרת, אני שוב פעם מתבלבל, ואני עלולה לחזור על התשגיאה שוב פעם, ולהחזיר אותו בחזרה לקובץ שלי. כפילויות. הנה, סל מחזור, שהקטרנו את המאוחר, אבל זה בעצם הרעיון, לא רק כפילויות, ברגע שאתם מוחקים מקור, אתם לא... לא מעניין אתכם, אתם לא רוצים לשמור אותו, אתם, מאיזושהי סיבה, הוא עדיין נמצא בסל מחזור. ככה שאם אתם ממש רוצים לוודא שהוא ממש, זה כבר לא נמצא אצלכם ולא תתבלבלו ולא תחזיר אותו בחזרה למנדלה, ניכנס לסל המחזור, פה למטה. יש פה, זה מדלך מי, רגע, אני צריכה לבחוק אותך, מה? קליר? כן, קליר, נכון. פה, אוקיי. האלטשולר שמחקתי קודם, השמר שמחקתי, זה לא היה זה, זה היה אחד אחר. שרמה, זה לא היה זה. אז בואו נעשה את הניסיון הזה. ראיתי, רגע. לא. באמת, נו. אני עושה סופי שם. לא. אוקיי. מה זה? כן, אבל אני לא רואה את כל המקורות, אני רואה רק אחד. זה לא אותו מקור שחוזר על עצמו. אנחנו מבטיחים לכם, אני יודעת מניסיון שזה קורה, אבל למה לא מוצאת את המקור הזה פה? בדלית. זה קורה, זה יכול להיות שבגלל שזה אולי זה... לא, למה? אולי כי הפרטים לא שלמים. טוב, מבטיחים לכם למחוק מה... תמר, יש לכם את השם הטובקו יוז זה, זה מה שאתם מחפשים. מה? היה שם האחרון, היה שם טובקו יוז, משהו כזה, זה היה המקור שאותו ייחדנו. כן, אני רוצה לראות שהוא כפול. אמרנו שמצאנו אותו 3 פעמים אפילו. לא, אבל נשאר רק אחד, עשית מרג'. נכון, הטענה שלי זה שגם אם אני מוחקת אותו, הוא מופיע בדליטד. ואז הסיכוי שאני אתבלבל ואני אעלה אותו שוב פעם. וזה אכן קורה.
אז אולי זה צריך להיות לא ברשימה שמי library, בצד שמאל למטה, אולי יש שם בדליטד? לא, פה יש לנו משהו אחר, אבל אני לא רוצה להתייחס לזה כרגע, אבל זה נכון שצריך לשים לב שאתם נמצאים במי library, בספרייה אחרת, אבל רגע, נגיע לזה גם כן, אבל זה לא הדליטד פה, טוב. לא נתרכב את זה יותר מדי, חבלנו קצת על הזמן. אני, הנה, אני חושבת שזה זה. הוא פשוט לא רשום נכון. זה 2011 ו-2011, זה אותו, צריך להיות אותו מאמר. אותה מחברים, אותה שנה, פשוט פה הכותרת לא מופיעה. אז הנה, מחקנו וזה עדיין פה. כן, הנה. אנחנו אומרים לכם למחוק, שוב פעם למחוק. אז זהו, שאני בכלל חושבת שברגע שמפנים לכפילות הזאת בתוך, לשני מאמרים בתוך הטקסט, ועושים את המרג' הזה לפני שהם מתקנים לאורך כל הטקסט ומפנים רק למקור אחד, הוא עדיין, גם אם צריך לקום את זה מהדליטד, הוא עדיין יקפוץ ויחזיר לכם את זה, הוא יגיד לכם שחסר לו מקור. אז קודם כל לתקן בתוך הטקסט, לוודא שאתם מפנים לאותו רשומה, ורק אחרי זה למחוק מה... לעשות את המרג' ורק אחרי זה למחוק מהדליטד. כמו שאמרתי, מנדלה מאתגר מהכיוון שלו. מה שממש כיף אצל המנדלה זה הקישוריות הזאת, שברגע שאתם מעלים בתוך הטקסט, אתם יודעים שהוא מופיע ברשימה. הכיף הזה שאתם מתקלים בתוך המנדלה, הוא מתקן לכם את זה לאורך כל העבודה, ואתם גם יכולים להיות בטוחים שמבחינת פסיקים ונקודות, והמבנה של המקור, זה תקין. הגודל של האותיות לא תמיד, לא כל המידע תמיד נמצא, אבל יש איזשהו בסיס, שאפשר לסמוך עליו, ברוב המקרים. למה אני אומרת ברוב המקרים? אנחנו כתבנו על זה, תודה, איפה את זה שלי? לא, לא כתבנו על זה, אבל אני אומרת ברוב המקרים, בגלל שצריך לדעת, שעם כל הכבוד למנדלה, יש מקורות, אני יודעת מה-API, יש מקורות שמנדלה לא יודע לכתוב אותם, לא יודעת למה, תהרגו אותי, הרי הם מתחייבים לכם שהם עובדים לפי ה-API. ובכל זאת, דיסרטציות, ב-API יש סוגים שונים של כתיבות, הוא לא מדייק. מאמר מכנס, לפי ה-API יש לו צורה חדשה, לא מדייק. גם בצורה הישנה, הוא לא תמיד דייק. עוד כל מיני, יש כל כך הרבה גוונים של פרסומים חדשים של ה-API, תפתחו את הספר, וגם את האתר שלהם תוכלו לראות, אני לא יודעת אם תמצאו את זה בתוך המנדלה, אפשר לבדוק. אם אנחנו מסתכלים פה בעד... יודע? בסוג? לא. אז בגלל זה הוא לא מראה לי? לא. אז אני בודקת פה... מה? תספנדת? בגלל שאני במרץ, רגע. נעשה לו, אני עכשיו עובד, עכשיו עובד, יפה. אז פה, הנה, מה עוד יש לו? תזות, אין לו, אין לו התייחסות לסרטונים, והיום לא מעט מפנים ליוטיוב. אין לו התייחסות לבלוגים, אין לו התייחסות לפייסבוק, אין לו התייחסות לכל ה... חלק החברתי והמדיה הזאת, שיש, ל-API יש התייחסות לזה, ומי שבמדעי החברה שרוצה להתייחס לכל הפן החברתי הזה, צריך לחשוב מה הוא עושה עם הפרסומים האלה, עם העבודה עם המנדלה. אוקיי, אז אני חוזרת לרשימה שלנו. ביבליוגרפיה מתוך קובץ מוכן. התחלתם לכתוב בלי המנדלה. החלטתם
שאתם בכל זאת רוצים את המנדלה על כל ההתעסקות איתו, אבל יש לכם כבר רשימה שהכנתם לפניכם ידנית, ואתם רוצים את כל זה להעביר כמו שהוא לתוך המנדלה. איך עושים את זה? יש דרך. איפה את? יש את הקישור הזה, אני אשים את זה פה בצ'אט. שמתי בצ'אט. ובואו ניכנס אליו. מודה, לא יכנתי רשימה מראש, אבל יש לך... תמר, אני חושבת שאין שיתוף מסך. למה? זה כתוב סטופ שר. למה? אנחנו רואים. זה לבן, זה לבן, לא להיבהל, זה לבן. רק אחד, כאילו, סעיף אחד למעלה, זהו, ככה הוא מתחיל. לא להיבהל. רואים את התמונה שלך. רואים את התמונה שלי? אני גם רואה, אני רואה entire citations, אחד. אוקיי, נכון. תודה רבה, סליחה. אז זהו, אז אני לא הכנתי רשימה מראש של מקורות, אבל הוא ממש מדריך אתכם צד צד איך להעביר את זה פה. וכן, להכניס את כל הרשימה, אתם מכניסים לקובץ שלכם, צובעים את כל המקורות שאתם רוצים, copy paste לתוך הקו הזה שיש לכם מול העיניים, ועובדים לפי ההוראות שלו, וזה נכנס לתוך המנדלה. רגע, אבל אני עשיתי את זה עכשיו, והוא נותן לי שתי אופציות, או RIS. אתה יכול לשתף אותנו. אוקיי. אני רגע צריכה לעשות סטופ שייר, ואתה יכול לשתף אותנו. כן, הנה, הכנסתי איזה משהו מהביבליוגרפיה שלי, הוא נותן לי או RIS או ביבטק. אנחנו עובדים עם RIS, נכון? עם RIS. שניהם עובדים. כן, שניהם עובדים, אז אם אני עושה search, ואז... ודאונלוד, יפה. איזה אחד? פה למה חמש? חמש, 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 חמש? חמש, אוקיי. עכשיו אתה צריך להיכנס למנדלה שלך ולראות את זה בפנים. לא? צריך לעלות את הקובץ, נכון. רגע, הוא פתח את המנדלי. אוקיי, עכשיו, יודפת אומרת, הריס זה קובץ. אז הוא קובץ שנוצר, אני רואה למטה, citation ריס, אתה רואה שם? למטה? כן, כן. זה קובץ שנוצר על ידי התוכנה הזו. כן, זהו, אבל הכנס... דיברו על זה כבר בהדרכה הקודמת. זה קובץ, כן. נכון? אוקיי, את הקובץ הזה, אתה נכניס לתוך המנדלה שלך. הבנתי, הבנתי. אבל עשיתי את זה, ועכשיו, הנה, אולי זה יעזור בכללי. עשיתי את זה, ועכשיו יש לי פשוט משהו, זה יצא כזה מבולגן. זה לא מאוגן, זה בלגן שלם. אוקיי. יצפת אומר שלפעמים זה יוצא יותר טוב, אני מניחה שזה גם קשור. כן, זה תלוי באיפה מקורת, אולי גם איך אתה רשמת, לא בדקתי, כן? אבל בכל אופן זה כבר מפנים, אז כמו שאמרתי, הבדיקה היא חייבים לעבור כל פעם על מה שאתה מעלה, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, לעלות על המקורות שאתה מעלה, לא משנה מאיפה, ולוודא שהמנדל העלה את זה כמו שצריך. בסדר, תודה. רגע, אני חוזרת לשיר שלי. אז נחזור גם לרשימה. רגע, הרשימה שלי. עברנו לשלב הבא. עבודה עם המורה בעצמו, לא שלא עבדנו עד עכשיו עם המורה, אבל זה כבר עבודה עם המקורות בתוך המורה, ברגע שאנחנו מפנים את המכניסים כבר את המקורות לתוך הוורד. מה זה הוספות לשינוי בעסקו? אדיט וזה אותו דבר. טוב, את רוצה להסביר את זה עוד פעם? את מה? אנחנו. טוב.
רגע, סליחה. אז אני צריכה לעלות פה שני מקורות. רגע. ואני מקור. טוב, עליתי מקור אחד. אני התחלת להסגר למה רצינו להגיד עם זה. כן, בואו, אנחנו מתחלפות רגע אחד. סליחה. זה פחות בפיילוט. סליחה. שלום, אני עודפת. אוקיי. יש כמה דברים בכתיבה של הציטוטים בתוך העבודה. בוא נדבר על הוספות ושינויים באזכור. כשאתם כותבים ציטוט, כשאתם מעתיקים ציטוט מדויק, אתם צריכים להוסיף את מספר העמוד. אפשר לעשות את זה. אם אני אומרת לו insert citation ואני מפניסה לו איזשהו מקור, ואני עכשיו רוצה לציין את העמוד הספציפי שממנו העתקתי איזשהו משפט או איזושהי פסקה קצרה, אני פשוט לוחצת על השם של המקור ונפתח לי תפריט. אני יכולה להוסיף לו את מספר העמוד שממנו העתקתי. יש מקרים שבהם אני רוצה להשאיר את השנה ולהעלים את שם המחבר, אז אני יכולה להגיד לו suppress author. אם אני רוצה, אם יש אזכור משני, לפעמים אפשר להוסיף אזכורים משניים מתוך מקור שיש לנו, אז אפשר להוסיף את זה כאן, בפריפיקס או בסאפיקס, אפשר להוסיף כפי שצוטט, צוטט אצל, ואז הוא ייתן לי, אם קראתי בתלמי 2018 איזשהו הפניה לאיזשהו מקור אחר ולא מצאתי אותו ואני כן רוצה להשתמש בו, אז אפשר להוסיף בהתחלה כפי שצוטט אצל תלמי, וככה הוא יראה לי את זה. אוקיי? סליחה, עשיתי לו נגע, ואני רוצה כן לראות את המחבר, ואז הוא מראה לי את זה כציטוט משני. לעברית עוד רגע נגיע, כי אתם רואים שהכל כאן עם הסוגריים והתוספות הם קצת מבלבלים, אבל כי זה בעברית. אולי להוסיף עמוד לראות את זה נראה כן, במספר. כן, אני גם אוסיף עמוד. בואו נראה. אני רוצה עמוד 24. ואם זה מספר עמודים, זה אותו דבר? גם. למרות שבדרך כלל לא זה, אבל אני יכולה לעשות 24 עד 25. אוקיי? אז הוא מכניס לי את זה כמו שצריך. ברגע שאני רוצה להוסיף עוד דברים, אני פשוט יכולה ללחוץ על שם המקור, והוא פותח לי את התפריט, ואז אני יכולה לשחק עם זה איך שאני רוצה, לפי ה... הפרטים שאני רוצה להכניס, אוקיי? כמו שראיתם, את כל זה עשיתי תוך כדי גם, כי ברגע שהכנסתי ציטוט ואני עומדת עליו, הכפתור אם אני אעמוד כאן, הוא insert citation, וכשאני עומדת על המקור, הוא הופך ל-edit citation. זאת אומרת שבכל מצב אני יכולה תמיד לחזור לציטוט ולערוך אותו, איך שאני רוצה. הדבר הבא שיש לנו זה edit citation הראינו ו-merge citation, שזה פחות או יותר אותו דבר. יש לי פה שני ציטוטים שנמצאים כל אחד בסוגריים בפני עצמם, ואני רוצה לאחד אותם. אז אני פשוט מסמנת את כולם, והכפתור הופך ל-merge. והוא פשוט, אם אני נחץ, הוא פשוט יאחד לי, ויכניס לי את זה כ... ציטוט אחד משני מקורות. אבל עכשיו... עכשיו הוא נעלם, אז יכול להיות שאני אצטרך לחזור ולהגיד לו edit, ובתלמי תוסיף לי את עמוד 24, ותוסיף לי כאן כפי שצוטט. אוי, סליחה. 24, ופה תגיד לי כפי שצוטט. הוא נעלם לי, למה הוא נעלם לי? רגע? משהו פה לא עובד לי.
לא יודעת למה זה לא עובד, זה עבד לי. בזמן, בזמן תרגול זה עבד. משום מה הוא לא נותן לי, יכול להגיד לה שהם שניים ביחד, אבל בכל מקרה אפשר תמיד לחזור ולערוך. אז שתי אפשרויות, אם יש לכם שני ציטוטים שהוספתם, לפעמים כותבים את העבודה ומוסיפים ציטוט, ואז ממשיכים לכתוב ופתאום נזכרים שאופס, שכחנו להוסיף פה מקור מסוים, ואז אפשר בשתי דרכים, או לעמוד על הציטוט ולהגיד לו אדיט ופשוט להוסיף עוד אחד, או לבוא ליד ולהגיד לו תוסיף לי עוד אחד, לא, אני לא רוצה לקחת בעברית, רגע, רגע, תוסיף לי עוד אחד, והוא מוסיף לי פה שניים, ואז אני פשוט מסמנת אותם, ואני אומרת לו מרג', ואז הוא גם מסדר לי אותם כמו שצריך, לפי הסדר שצריך, ואני לא צריכה להתעסק עם זה יותר מדי, זאת אומרת, הוא כבר עושה את הכל לבד. כן. שאלה, איך אני עושה CF, כי הרבה פעמים יש ציטוט, ואז אומרים, ראה גם, כדומה. כנראה כן, כנראה סליחה רגע, כנראה שבא, אם לא רגע, בחרתי דווקא, בוא ננסה את זה, כנראה שבסאפיקס, אוקיי? שזה תוסף. אבל מה שאתה מדבר עליו זה יותר עניין של הערת שוליים. אז הערת שוליים זה לא פה. הערת שוליים, פשוט צריך להוסיף הערת שוליים. ואם אני רוצה להכניס ציטוט בהערת שוליים, אז אתה מוסיף הערת שוליים ומוסיף לו ציטוט, כמו שאתה מוסיף בגוף הטקסט. אוקיי? אם אתה מדבר על APA, למרות ש-APA, שוב, צריך לדעת את הכללים ולדעת שפחות משתמשים בהערות שוליים ב-APA. אם כבר דיברנו על הערות שוליים, אז יש סגנונות ציטוט, כמו שיקגו, שמשתמשים בהערות שוליים. אז אם כתבתם איזשהו מאמר ואתם צריכים לפרסם אותו בכמה, ואתם רוצים לשולחן אותו לכמה כתבי עת, וכל כתב עת יש לו את הסגנון שלו ואת הכללים שלו, אתם גם לא צריכים, אם עשיתם את כל עבודת ההכנה מראש, אתם לא צריכים לחשוב הרבה, אתם כותבים את העבודה ופשוט משנים לו את הסגנון, סליחה לא פה, אני בטבע לא נכונה, אתם פשוט משנים את הסגנון ציטוט. אם עכשיו אני אפשר להחליף אותו לשיקגו, אז למה הוא לא מחליף לי? זה שיקגו בחר, זה כן שיקגו, זה בי עצתי. אוקיי, אז לא, אז אני התכוונתי לזה, אוקיי. אוקיי, ואז הוא הפך לי את זה לשיקגו של הערות שוליים, והוא מכניס לי את זה לפי הערות שוליים. ועכשיו אתם צריכים להגיש את זה לכתב עת אחר, אז אתם פשוט באים ומשנים את זה. לפי הסגנון אפשר להוסיף עוד סגנון הציטוט לפי כתבי עת השונים שבהם אתם רוצים לפרסם. אז ברגע שעשיתם את כל עבודות ההכנה והמנדלי שלכם, הכנסתם לו את כל הנתונים בצורה נכונה, בצורה מאורגנת, אז אתם תוכלו לשחק פה עם השיטות ציטוט, והוא יעשה לכם את זה אוטומטית. כן, שאלה. כן, אם אני עושה את זה לפי שיקגו למשל, ואני מצטט את זה כמה פעמים במאמר, אז כל פעם אז זה... אז הוא ידע לעשות את זה. הוא ידע לעשות את זה, זה אחד הסיבות, זאת אחת הסיבות שמשתמשים במנדלי, כדי שלא תצטרך לחשוב על זה יותר מדי. אם עשיתי את, שוב, כמו שהראינו קודם, וכמו שהסדורו לכם בהדרכה הקודמת, אם הכל נעשה בצורה נכונה, ועברתם וראיתם שכל הנתונים שלכם נכונים, אז בשביל זה קיימת המנדלי, היא עושה את הכל בצורה אוטומטית, ואם בהמשך העבודה אני מוסיפה את אותו ציטוט, יכניסתי אותו לפי הכללים של הסגנון שבחרתי. השינוי של הסגנונות הוא עובד טוב גם בעברית? אוקיי, אז לעברית אנחנו כבר נגיע, רק שנייה, אני רוצה לחזור ל-APA כדי לראות את זה פה. עם העברית זה בעיה, כי התוכנות האלה לא מיועדות לעברית.
הן תומכות בעברית בצורה מסוימת, אבל לא עד הסוף, ובסופו של דבר זו החלטה שלכם אם להשתמש בזה בעברית או לא להשתמש בזה בעברית. כן, זהו, בגלל זה אני שואלת, כי ניסיתי בעברית, ובאנגלית באמת שכשוס... זה עבד מצוין, ובעברית לא כל כך. אז זהו, אז אתם ראיתם שכשהוספתי פה ציטוט, אני אראה לכם אותו, כשהוא עומד בשורה בפני עצמו, שנייה, אם אני למשל אכניס את הציטוט הזה, אז אוקיי, אז יש לי פה כמה דברים שהם לא בסדר. הדבר הראשון זה הסוגריים, שהם הפוכים, והדבר השני זה למשל, כשיש לנו ואחרים, אז הוא מכניס לי את הסימן שלו באנגלית. אם יהיה לי ציטוט של שניים שצריך להכניס ו, אז הוא יכניס לי את זה, רק שנייה אני רוצה לראות שאני מסוף. בואו נראה רגע, אם יש לי פה, יש לי פה למשל את זה. אוקיי? אז הוא מוסיף לי את זה עם הסימן של הפלוס, ולא עם הסימן, ולא עם האות וו, ולא עם וו החיבור. אז זו שאלה, להשתמש בזה בעברית או לא להשתמש בזה בעברית. תמר פה טוענת שהיא באופן אישי לא משתמשת בזה בעברית. אני חושבת שזה תלוי כמה עברית יש לכם במקורות שלכם. אם יש לכם אוסף של 20-30 מקורות בעברית, באופן אישי אני הייתי משתמשת. אם יש לכם 5-6 מקורות, שזה לא כזה הרבה, אז אפשר להשתלט על זה לבד. זו החלטה שלכם, כי בסופו של דבר מה שתצטרכו לעשות זה בסוף העבודה, כשאתם גומרים לכתוב את העבודה, לעבור ולתקן את כל השגיאות האלה. את הסימן הזה להפוך לוו החיבור, ואת זה להפוך לאחרים, yeah, okay. ואז הוא מקפיץ לכם, כי אתם שיניתם לו, אז הוא מקפיץ לכם, אתם רוצים להשאיר את זה, אתם לא רוצים להשאיר את זה, אז אני אומרת לו תשאיר, ופה אני כותבת לו, אחרים, אוקיי, לא, אוקיי, אז עכשיו אני במקום הנכון, זה גם, אתם לא יודעים אם אתם במקום הנכון או לא במקום הנכון, אני יכולה גם פה, לשנות לו את ה... אז אתם רואים, זה סוג של עבודה שהיא קצת מאוד, עבודת נמלים שכזאת. אבל זה החלטה שלכם. כי אם אני עכשיו... אבל אם אני אעשה update, אז זה בעצם עוד פעם מקלקל אז הכל. אז זהו, בגלל זה אני אומרת לעשות את זה רק בסוף. ולמה? כי אם אני עכשיו אראה לכם את הרשימה הביבליוגרפית, אז אתם יכולים לראות שפה זה מופיע בסוף. ופה יש הרבה תיקונים, למשל את הנקודה הופכים לגרש, ואת הסימן הזה הופכים לוו, אוקיי? אז יש פה כל מיני דברים. ואז אם אני עושה עכשיו, אם אני נגיד אמשיך לכתוב את העבודה, עשיתי את זה באמצע ולא שמתי לב, ואני ממשיכה לכתוב את העבודה, ואני מוסיפה פה עוד איזשהו מקור, אוקיי? אז תראו מה קורה, הוא שינה לי את זה, אוקיי? הוא רפרש לי את כל, את כל הרשימה. זאת אומרת שכל התיקונים שהכנסתי בעצם נעלמו. בגלל זה אני אומרת, אם בסופו של דבר הגעתם למסקנה שאתם רוצים לעבוד עם המדלי גם בעברית, אז רק בסוף, זאת אומרת, תעבדו ואת התיקונים תכניסו בסוף. אם אתם מחליטים שאתם לא רוצים לעבוד עם המנדלי בעברית, אז תעבדו אותה בלועזית, באנגלית, וכל מקור שאתם צריכים להכניס עברית, תכניסו את זה ידני. בסופו של דבר, ברשימה הביבליוגרפית, בכל מקרה, זה מחולק לאנגלית ולעברית. אז לא תהיה לכם כל כך בעיה להתעסק עם זה, כי פשוט תכניסו את העברית בנפרד ואת האנגלית בנפרד. אז לגבי עברית זה לגמרי החלטה שלכם, תנסו, תתנסו ותחליטו, אוקיי? טוב, אז אני חזרתי
נעבור עכשיו למשהו מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב. עבודה בקבוצות. אנחנו, כמו שאמרתי, מציגים לכם את המנדלה, ויש כבר כאלה שהתחילו לעבוד עם המנדלה, ואז כאלה ששולחים את המנדלה שלהם לאורחים לשוניים, או כאלה שעובדים בקבוצות עם מספר אנשים, ואז מה עושים עם המנדלה? איך זה עובד? ופה נכנסת העבודה בקבוצות. אתם חייבים לדעת שאנשים שאתם עובדים איתם, עובדים עם המנדלה ויודעים איך לעבוד עם המנדלה. כי אחרת ברגע שמישהו אחר יתחיל להתערב לכם אצלו, הוא ירוס לכם את הקובץ. במנג'ר זה בדוק. אם אתם, ברגע שאתם, מישהו אחר מוריד אצלו את הקובץ, מתחיל לעבוד עליו ולא מתקן את זה אצלו במנדלה, אי אפשר להמשיך לעבוד עליו, על הקובץ הזה יותר. בטח לא עם המנדלה. בדסקטופ אני חושבת שאפשר להמשיך לעבוד עם זה, אבל כל התיקונים שאותו בן אדם עשה, לא יהיו אצלכם. זאת אומרת, זה לא נקלט. הרעיון הוא שיש לכם, כמו שבעצם אתם עובדים אצלכם על קובץ מאוד מסוים, וכל התיקונים צריכים להיות דרך המנדלה, אותו דבר, הם צריכים לעבוד על אותו קובץ, ולתקן אצלם את התיקונים אצלם במנדלה על הקובץ שלכם. וזה עבודה בקבוצות, זה עבודה שיתופית. אז רגע, אני רוצה לשאול שנייה, אני מצרפת את מי שעובד איתי לרשימה שלי באתר? איך הוא... עכשיו אנחנו מראים לכם מה עושים. אוקיי, תודה, לא הבנתי. רגע. אז אני קיבלתי מיוטפת קובץ, ואנחנו רוצות לעבוד עליו ביחד. רגע, קיבלתי ממנו. הנה, קובץ. אני מורידה אותו אצלי למחשב. אנחנו עובדים על הדסקטופ. אני מדגישה, מהניסיון שלי, זה עבודה קצת שונה. אחר כך אנחנו נדבר גם על ההבדלים בין הדסקטופ למנג'ר. צריך לדעת שפה עבודה היא טיפה שונה. פעם אחרונה שאני הורדתי קובץ של מישהו ועבדתי איתו דרך המנג'ר, הייתי חייבת להתקן דבר ראשון את הקובץ דרך המנדלה. ברגע שהתחלתי לעבוד עליו, הקובץ הזה פשוט, זהו, לא אפשר היה לעשות איתו שום דבר יותר. לא היה אפשרות להתקן שום דבר במנדלה. בדסקטופ לא זכו לי שזה קרה. אז אנחנו עכשיו עובדים במדלת. אני פשוט פותחת את הקובץ אצלי. עכשיו אני רוצה להתחיל לעבוד על הקובץ הזה. ולהוסיף אצלי, לעשות לו עדכון. איפה מפרש? הנה, מפרש. הוא צועק לי, אין לי את המקורות האלה, הצילו, אני צריך שתעברו לי אותם. ומפה כל הבלגן מתחיל. אתם יכולים להעלות את כל המקורות אליכם, אבל ברגע, גם תעלו את המקורות אליכם, תאשרו פה, תעשו לו אוקיי, יעלה אליכם, אתם מתקנים רק אצלכם ולא אצלו. ואז נוצר הבלגן, הוא יעלה אצלו, יעשה אותו בלגן. כל התיקונים תעשו, לא יעודכנו אצלו. איך עושים שזה לא יקרה הדבר הזה? מה אנחנו עושים? אנחנו כך. נכנסים למנדלה, ונכנסים פה למטה. אם תהיתם מה זה הגרופס הזה, זה. אני פה עושה, יוצרת קבוצה חדשה, וקוראת לה יודפת, זה לא כותב לי, יודפת and me. יצרתי קבוצה חדשה. עכשיו אני מזמינה אותה אליי. אז רגע, אני צריכה את האימייל שלה. ואני חוזרת למנדלה, ואני עושה ככה, ואני שלחת לה בקשה. הגיע אלייך? אתה?
אוקיי. אנחנו מחכים. הגיע. אוקיי. את צריכה לאשר. הוא לא מקבל אותך. למה, יש לי פה יותר מדי? לא, אתה צריכה להעביר לי את כל המקורות שיש לך. רוצה לעשות לנו אולי זה? שיתוף מסך? שנראה איך את מעבירה לה את הביקורות? אני צריכה לתת מסך מס... הנה. אני רוצה שתראה איך את משתפת מקורות, כן? שיראו גם את הצד השני. לא, שר, אבל אף אחד לא רואה מה שאתה עושה. אז עכשיו בכלל את נכנסת לממשק הוובי. אבל נראה לי שאת יכולה לעשות את זה גם מהממשק של הדסקטופ. טוב, נסיעה משם, אני אעשה מה שאתה שאני אעשה. את צריכה לבחור את המקורות שאת שלחת לי ולהעביר אותם לפה. לא, לא הולך, אז תצאי. לא, את שלחת לי. אני מוציאה. תצאי. אני אראה לכם, ברמת העיקרון, מה עושים? לא, רגע, אני רוצה... שיהיה. טוב, נגיד, כן, אין לי את זה כרגע, את המקורות שלה, אבל נגיד, זה אני, כן? בתור יודפת, אבל קוראים לי אורית. אז אני רוצה לשלוח את זה לעורכת הלשונית שלי, אוקיי? אני עכשיו בעצם מנסה לתפוס את הצד השני. אני שולחת את זה החוצה. קודם קיבלתי פנימה, מאמר שאני צריכה לעבוד עליו, ועכשיו אני בעצם הבן אדם ששולח החוצה. אז אני עכשיו, את כל הרתיקייה הזאת בעצם צריכה, יכולה לגרור, מפה, מה לא רואים אותי? את כתוב בסטופ שייר. רואים אותי? רואים. רואים המייל, מייל. רואים את המייל. אני לא רוצה שתראו מייל, אני רוצה שתראו מנדלה. אה, אוקיי. אז עכשיו רואים את המנדלה, כן. אוקיי. אז עכשיו לקחתי את התיקייה הזאת, כן? שזה פה נמצאים כל המקורות של המאמר שאני עובדת עליו. אני מעבירה את זה לתיקייה של יוטפת ואני, בין עם השמות. אני אמורה לראות אותה, אני אעשה לה ריפרש. יוטפת כרגע תהיה העורכת הלשונית, ואני אהיה אורית, ולמה אני לא רואה פה את כל ה... לא עברנו. אוקיי, עוד פעם. הוא עושה כזה סימן... מה? אולי יש לי יותר מדי? בקורות? בואו נעשה למישהי אחרת. יהיה אחרת. אני מנסה אחרת. ככה. אז אמור להיגרר, לא? או, הנה. ועכשיו אני אכנס.
טוב, ובכל זאת זה בא וארבע פריטים, רגע, זה מתפוצץ, הנה, כל הפריטים באותה תיקייה של הקבוצה המשותפת לי וליוטפת. עכשיו יוטפת יכולה להיכנס אצלה לתיקייה ולראות את כל המקורות האלה שאני שלחתי לה ולהתחיל לעבוד על הקובץ שלי. וכל התיקונים הם דרך התיקייה הזאת בלבד. לא דרך עוד דוקימנט, רק התיקייה הזאת שמשותפת לשתינו. ואם רוצים אפשר לשתף עוד מישהו, כן? אז נכון ש... רק שנייה, רק שנייה. אז נכון שבמדלי ה... החינמי, הכל מוגבל, גם מספר הקבוצות שיש הם מוגבלים, אבל זאת הדרך לעבוד כשעובדים בשיתופיות. כן, השאלה. כן, השאלה שלי זה בעצם, עכשיו לי ולה יש את אותם רשימת קבצים, אני יכול לשלוח לה אפילו קובץ וורד באימייל, והיא תפתח את זה וזה ישר יעשה משהו, או שאני צריך לשלוח לה את המאמר, דרך מנדלי עכשיו. לא, לא. צריך לעבוד ביחד, כן? אתה שולח לה את הקובץ שהיא צריכה לעבוד עליו, לעשות את העריכה, ולהעביר לה את כל המאמרים שאתה עובד עליהם, כדי שהיא תוכל, אם יש צורך לתקן, אז שהיא תוכל לתקן את זה דרך המנדלי. עכשיו, לא יודעת, אורחות ראשוניות אולי לא נוגעות לכם במקורות הביוגרפיים, אבל עד כמה שאני יודעת, המנג'ר ברגע שהיא תיגע לא רק בטקסט, לא תיגע אפילו במקור עצמו, אז תהיה אחר כך בעיה לעבוד עם המנדלים. אז בכל מקרה, חייבים להעביר את הקובץ לעורכת הלשונית, והיא חייבת להתקן אותו אצלה. מה עוד חשוב לדעת כשעובדים בקבוצות? אני נכנסת לקובץ ששלחה לי יוטפת. ואני רוצה להעלות פה מקור. אז אני עושה insert citation. עכשיו, בעבר, כשלא עבדנו בקבוצות, אז היה רק my library. זהו. עכשיו חייבים לשים לב שאתם לא עובדים עם my library, אתם עובדים עם הקבוצה שלי ושלכם ושל העורכת או של מי שזה לא יהיה, כן? אני מעלה מפה, מהתיקייה הזאת, יוטפת and me. ועכשיו אני אחפש את מי שזה לא יהיה, אופ, כן? מפה אני מעלה. אחרת, אתם לא... טוב, זה לא זה. הייתי צריכה להעלות עכשיו את כל המקורות שיוטפת הביאה לי, אז עכשיו אני יכולה... שזה דווקא טוב, כי גם את זה, כן? אחרי שאתם מורידים את הטקסט אליכם, ופתחתם קבוצה והזמנתם אותה, אתם רוצים לעדכן אצלכם את כל המקורות, אז אני עושה, אני בוחר, אני יכולה לבחור גם לאיזה תיקייה להעלות את זה. רגע. share group, כן? שמתם לב? אני עברתי ל-share group, ועכשיו אני יכולה לבחור לתיקייה הזו, והתקנתי אצלי את המקורות שלה. עכשיו אני יכולה להעלות מקורות שהיא, כמו למשל, הרדר הזה שהיא מדברת עליו, אופה, הנה. ועכשיו הוא גם יופיע אצלי ברשימה, הוא מופיע כבר ברשימה, כן. אבל המקור שאני הוספתי גם הוא מופיע ברשימה שלנו. והוא יופיע גם אצלה, ברגע שהיא תעלה אצלה את הקובץ, תעדכן אצלה את הקובץ, היא תקבל את השפירו הזה ומתוקן כמו שאני תיקנתי אותו. זה העבודה בקבוצות. יש פה שאלות על זה?
לא. אז אנחנו נעבור ל... לי יש שאלה. כן. אם אפשר, את יכולה בתוך המסמך שאת עובדת עליו עכשיו בקבוצה לייבא רשומה מ-My Library ולהעתיק אותה כביכול לתוך התיקייה של הקבוצה, או שאני קודם צריכה לעשות את זה בעצם בתוכנה במנדלי שברשת? אוקיי, אני לא צריכה את המנדלי שברשת, אם אתם לא נכנסים לרשת אז לא חייבים. אני ראיתי לכם איך אני עושה את זה בתוך המנדלי דסקטופ. בתוכנה שיש לכם במחשב. אבל אם את רוצה להביא ממה שיש אצלך, כן? אתם עובדים ביחד, ולך יש מקורות שלך, שלצד השני אין אותם, את צריכה להעביר אותם לתוך התיקייה הזאת המשותפת של שניכם, ורק משם להעלות, לא מהמי לייברי. השיתופיות היא בתוך הקבוצה הזאת, היא בתוך התיקייה של הקבוצה, והכל עובד דרך הקבוצה, דרך התיקייה הזאת. אוקיי, זה הבנת? קודם במאגר ואחרי זה מייבט את זה בוורד. לתוך הוורד, כן. כן, אוקיי. הכל דרך הקבוצה, כן? להיבדק כל הזמן שאתם עובדים על התקיעה הזאת, שזה יהיה משותף לכם. אוקיי, ועכשיו עברנו להבדלים. יפת, לכבוד. אנחנו מחליפים שוב פעם, אה? אני יכולה לשתף שוב פעם. אוקיי, בבקשה. אז רגע, אני אצא. הנה. מה לעשות? אני כדי שאני אוכל לשתף שוב. אוקיי. אוקיי. הרבה שואלים... רגע. אוקיי, רגע. אוקיי. אז הרבה שואלים אותנו למה אנחנו נותנים את ההדרכה על המנדלי דסקטופ ולא על המנדלי רפרנס מנג'ר. המנדלי רפרנס מנג'ר זה התוכנה, זה הגרסה החדשה של המנדלי. והיא עובדת קצת פחות טוב מהמנדלי דסקטופ. המנדלי דסקטופ זאת התוכנה המקורית שאיתה התחילו, ויש בה הרבה יותר דברים שאין, או שלא עובדים כרגע במנדלי רפרנס, או שעובדים הרבה פחות טוב. ואלה ההבדלים ביניהם. אני לא יודעת אם דיברו איתכם קודם על ה-Watch Folder. יש במנדלי אפשרות ל-Watch Folder. אתם יוצרים לעצמכם תיקייה על במחשב, מגדירים אותה בתוך המנדלי, ויכולים להוסיף לשם את הקבצים שלכם, והמנדלי יודע למשוך את זה משם. זה קיים במנדלי דסקטופ, זה לא קיים במנדלי רפרנס מנג'ר. זה דרך מאוד טובה להצליח להעלות קבצים בצורה שוטפת, וזה לא נמצא כרגע במנדלי רפרנס מנג'ר. כל מה שקשור בדופליקייטס לא עובד ברפרנס מנג'ר. אין לו את האפשרות לחפש לכם את הדופליקייטס, אין לו אפשרות לעשות לכם מרג'ר דופליקייטס. תצטרכו לעשות את זה ידנית ולמחוק. במנדלי ראיתם, זה עובד, במנדלי דסקטופ ראיתם שזה עובד, וזה עובד באופן אוטומטי, זאת אומרת, אתם מבקשים ממנו שיחפש, והוא מחפש, הוא מוצא, והוא גם מאפשר לכם
לאחד אותם. במנדלי יש אפשרות לעשות חיפוש. אם אני אעשה רגע שיתוף. שנייה אחת, אם אני אכנס למנדלי. אוקיי. אתם רואים את זה עכשיו? אם אני אכנס ל... אני בא... רק שנייה אחת. אוקיי. כשנכנסים למנדלי, אפשר לעשות חיפוש, יש אפשרות חיפוש. יש לכם פה search. ככה נראה, אגב, המנדלי רפרנס מנג'ר, כשמתקינים אותו על המחשב. אפשר לעשות פה חיפוש. אם אני אעשה פה חיפוש, הוא יעשה לי חיפוש רק ברשימה הזאת. אם אני עושה את החיפוש הזה במנדלי דסקטופ, הוא יעשה לי את החיפוש ישירות גם לתוך ה-PDF'ים שיש לי כבר בתוך הרשימה הביבליוגרפית. אם אני נכנסת לתוך הרשימה לתוך המנדל, לתוך הקבצים האלה, אני אפתח רגע קובץ, לא? שנייה. אני אצטרך פה לעשות חיפוש מחדש, יש לי פה אפשרות חיפוש, ופה אני אצטרך לעשות חיפוש מחדש. המנדלי דסקטופ מאפשר לכם לעשות חיפוש אחד בכל התיקייה שלכם, כולל הקבצים ה-PDF'ים שיש לכם בתוך הספרייה שלכם. אז זה משהו שהוא גם צריך לשים לב אליו. עניין של עבודה ברשת. המנדלי רפרנס מנג'ר מתחבר ישירות לרשת, ולכן גם היחסון שלו, של כל מה שאתם מעלים לחשבון שלכם, הוא נמצא על השרתים של החברה שמנהלת את מנדלי, של אלזביר. במנדלי דסקטופ הכל לוקלית, יש לכם תיקייה של המנדלי שמותקנת לכם במחשב, והכל נעשה בצורה לוקלית בתוך המחשב שלכם, ולכן גם אם אין לכם רשת, נגיד התנתקתם או אתם נמצאים באיזשהו מקום שאין בו רשת, אבל אתם כן רוצים לעבוד ואתם רוצים להמשיך בכתיבה שלכם בוורד, אתם יכולים להמשיך לעבוד וזה לא אמור להפריע לכם. אם אין לכם רשת, אתם לא יכולים לעבוד עם המנדלי רפרנס מנג'ר, גם לא בוורד. הוורד לא ידע למצוא את המידע שלכם, כי הכל נמצא ברשת. אם יש לכם PDF'ים שאתם רוצים להעלות לתוך המנדלי, מן הסתם הראו לכם את זה קודם, שאם יש קובץ של PDF שמעלים מתוך מאגרים, וה-PDF בנוי בצורה נכונה ויש לו את כל המידע, המנדלי דסקטופ, אם תכניסו את ה-PDF הזה לתוך המנדלי דסקטופ, המנדלי ידע לשאוב את כל המידע בצורה נכונה ולשים אותו בשדות הנכונים. המנדלי רפרנס מנג'ר לא יודע לעשות את זה, לא בצורה טובה בכל אופן. עוד משהו שאפשר לעשות במנדלי זה להעתיק, לעשות רשימה ביבליוגרפית בלי צורך לכתוב, זאת אומרת, שאם אני רוצה, אני רגע אעבור לפה, ואני אצא רגע לרשימה שלי, אם אני רוצה, אני יכולה לקחת ציטוט כזה, ולהעתיק אותו, להגיד לו, תעתיק לי אותו, ותשים לי אותו בתוך הוורד, לפי הכללי ציטוט שאני בוחר, אוקיי? אפשר לעשות את זה. המנדלי רפרנס מאפשר ציטוט בודד, במנדלי דסקטופ אפשר לסמן כמה שרוצים,
ולהעתיק אותם בו זמנית, וליצור לעצמכם רשימה ביבליוגרפית בצורה מסודרת, לפי כללי הציטוט שאתם מוכרים, בלי צורך לכתוב. זאת אומרת, אם אתם רוצים עכשיו סתם להוציא דף של ביבליוגרפיה, אתם יכולים בקלות דרך המנדלי דסקטופ, לא דרך המנדלי רפרנס מנג'ר. והדבר האחרון שאני לא יודעת, יש אנשים שזה חשוב להם, המנדלי דסקטופ, זה ההבדל היחיד שהוא לרעת המנדלי דסקטופ ולטובת המנדלי רפרנס מנג'ר. המנג'ר עובד עם המק, מי שעובד עם מק מסתדר איתו טוב, המנדלי דסקטופ לא כל כך מסתדר טוב עם המק. אז זאת הסיבה בעצם שאנחנו מעדיפים להסביר לכם על המנדלי דסקטופ. אני לא יודעת כמה זמן הוא עוד ימשיך להיות באוויר, אבל כרגע הוא עוד באוויר, אז עדיף לעבוד איתו. ההבדלים אחר כך אם תצטרכו לעבור למנדלי רפרנס מנג'ר הם לא גדולים, ולא תצטרכו הרבה בשביל ללמוד אותו, אבל היתרונות כרגע של המנדלי דסקטופ עולים על החסרונות, על המנדלי רפרנס. אז זאת הסיבה שאנחנו... כן. שאלה? אפשר לבקש להגיד צעד או לבנות ביוגרפיה מתפרסמים להתחבר? כן, זה אתה צריך להגיד. ובכלל את השאלה? היא רוצה לבנות רק ביוגרפיה. מה שהסברתי עכשיו. טוב, רגע, אנחנו מדגימים, איך לבנות ביוגרפיה? רק ביוגרפיה. תגידי, הוא נעשה לכל, כן, אני לא... רגע, צריכה את הרול. חפת שרסקרים. איזה? שרסקרים. נעשה שרסקרים. חוד, רגע. לא שומעים אותך. את במיוט. את במיוט. אנחנו לא שומעים. אז עכשיו שומעים אותי, נכון? שומעים אותי עכשיו? עכשיו כן. בכל? אני לא שומעת אף אחד, רגע. אבל יצאתי מזה לגמרי. זהו, עכשיו בסדר. טוב. אני מסעה שוב פעם. סליחה על הפשלה. אנחנו מסמנים פה את המקורות, אתם שירו לי, רגע. אני רוצה... אני מנסה לסמן אותם, רגע, שקט. או, הנה, שלושה מקורות, כן? סימנתי את שלושתם. מקש ימין. שקט, לא להגיד לי. Copy as. Formatted citation. אני עוברת בחזרה לקובץ של ה-Word. שמה את הסמן. Ctrl V. והנה. המקורות כפי שהם אמורים להיות כתובים. יש עוד שאלה, אבל יש גם רשימת מקורות בוורד שם שאפשר כזה למלא, זה נכנס גם לשם? לא, זה לא קשה. לא, לא, לא. אוקיי, זה לא, זה לא, זה לא, זה כן, זה כן שדות, זה לא מקושר, אוקיי. רק אני רוצה לקשר את זה, אין לך דרך. As is, זה רק רשימה. טוב, יש כזאת אפשרות.
יש שאלות? זהו? אם פתאום קופצת לכם שאלה ואחר כך אפשר תמיד לפנות אלינו, כן? אני אשאל רק שאלה, אם בעצם מה שעשית עכשיו, אם אני רוצה נגיד לשלוח למנחה שלי מייל, ואני רוצה להגיד, אני רוצה להשתמש בביוגרפיה, ארבע דברים האלה, שמתי לב, מצאתי אותם, מה אתם חושבים? אני פשוט עושה מה שעשית עכשיו, מצטטת את הסייטיישן, מעתיק לאימייל וזהו. כן, כן, זה מה שזה אומר. נכון? אז אני אשאל עוד שאלה. טוב, מקווה שזה יעזור לכם. תמר, שאלתי עוד שאלה. כן. אני אחזור עליה בבקשה. קודם כל, תודה רבה, זה היה ממש ברור. כשאני מסמנת מקורות במנדלי ואחר כך עוברת לוורד, ובעצם יוצרת ביבליוגרפיה נבחרת, זה עוזר לי במצבים שבהם אני לא מסנחרנת בין הערות שוליים לביבליוגרפיה. זאת אומרת, כשאני יודעת שיש לי מקורות ספציפיים, אני לא יוצרת ביבליוגרפיה אחרי ציטוט בגוף העבודה, אלא בצורה עצמאית. אוקיי. Okay. הבנתי נכון? כן, אין לי קישוריות, למקורות האלה אין לי קישוריות. בסדר, מעולה, זה מה שרציתי לדעת. תודה רבה. כן, אז צריך לשים לב, כשאתם... לא, זה רק סטנדרון. סטנדרון, אוקיי, טוב. אוקיי. אז אני פועד ממכם בשלב הזה. רגע, אולי ניתן לכם את ה... אימייל שלנו עוד פעם, רגע, אנחנו, רף, נכון? נקודה, LIB, אם יש שאלות, אפשר תמיד לפנות אלינו. אה, כן. תודה רבה. בבקשה. להתראות. טוב, חג שמח. תודה רבה. זהו. אז אנחנו צריכים לעצור פה את ההקלטה. מה שאתה עושה את זה? עכשיו, כן. אז זהו, אתה צריך לעשות סטופ. אבל למה? לא יצאתי החוצה עדיין. אני לא עושה סטופ.